הלו? כן? שלום, לאן הגעתי? רוטשילד. שלום לכם. יש איזה נהג של רכב שלכם שכמעט גרם עכשיו לתאונה קטלנית, שאני הייתי אמור להיות מעורב בה אם לא הייתי מספיק זהיר, והוא לא רק שיש לי מצלמת וידאו באוטו שהוא מצולם בה, הוא גם נוסע עכשיו בזיגזגים ובצורה מאוד מאוד מסוכנת ומטורפת לגמרי. והוא עוקף נהגים והוא גורם לאנשים לסטות מהכביש. הנהג הזה מסוכן, צריך להוריד אותו מהכביש. אני אלך עם הסרט וידאו הזה למשטרה, אני אעיף אותו על טיל. בסדר, תן לי את המספר רכב שאני אוכל לדווח עליו. 54 איך? 94? 54 מההתחלה, 54? 318 כן? 13. כן? אני רוצה שהבוס של הבן אדם הזה יתקשר אליי, אני אשלח לבוס שלו את הסרט וידאו במייל, שהוא יראה מה הנהג שלו עושה ואיך הנהג שלו מתנהג בכביש, ולראות כמה הוא מסוכן ולהעמיד אותו במקום לפני שהוא יגרום להרוגים. למה אותי הוא כמעט הרג. אותי הוא כמעט הרג עם מה שהוא עשה. הוא עלה על אי תנועה מרוצף, לא פס, שגם זה אסור. הוא עלה על אי תנועה מרוצף בצורה מטורפת, כמעט גרם לשני אנשים להיכנס בו, ביניהם אני, והוא צולם בווידאו. יש לי מצלמת וידאו באוטו שמצלמת כל הזמן. הוא צולם. עכשיו יש שתי ברירות, או שהבוס שלו חוזר אליי ואני שולח לו את הסרטון במייל והוא מטפל בזה בחומרה, או שאני הולך עם הסרטון הזה למשטרת התנועה